איזה כיף שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי. לפני שנתחיל בנושא של הסרטון, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור שנקרא סאבסקרייב כדי להירשם לערוץ. אם אתם מהטלפון הנייד, אז תמזהרו שנייה את הסרטון ויש כפתור כזה ממש מתחת, ככה אתם תקבלו עדכון כל פעם שעולה סרטון חדש לערוץ, וזה לגמרי בחינם. הנושא של הסרטון היום עלה לי בתכלס אחרי שהייתי קצת עובדת עצות ואמרתי, אומייגאד, אין לי מה לצלם בסרטון של יום רביעי, אין לי שום רעיון בראש, והתחלתי ממש כזה לסנוא את עצמי על זה. ואז הזכרתי במשהו שמישהי המליצה לי לעשות פעם, אני לא זוכרת את השם שלך, אני מה זה מתנצלת, אני חושבת שהיא שלחה לי את זה בסנאפצ'אט, לעשות איזשהו סרטון על כאילו כל המוצרי איפור שיש לי, נגיד מסקרה שאני הכי אוהבת, שפתון שאני הכי אוהבת, סומק שאני הכי אוהבת, ולקחתי את הרעיון שלך ופשוט עשיתי ממנו סרטון אחר, כאילו עם קונצפט דומה, קראתי לסרטון הזה דברים שאני הכי אוהבת ודברים שאני הכי שונאת כרגע. וכשאני אומרת דברים, אני לא מתכוונת רק למוצרי איפור, אלא גם לבגדים ולנעליים ולכל מיני דברים כאלה. אז לכל דבר אני אתן קונטרה, את הדבר שאני הכי אוהבת כרגע ואת הדבר מאותו סוג שאני הכי שונאת כרגע. בכל אופן אמרו לי בסנאפצ'אט שהן רוצות לראות סרטון כזה, אז סנאפצ'אט קובע, ואם אתם גם רוצים להשפיע, פשוט תצטרפו לסנאפצ'אט. בכל אופן, אם בא לכם לראות את כל הדבר הזה, פשוט תמשיכו לצפות. הכנתי לי ספר עם הוראות, אז יש לי פה את המייקאפ שאני הכי אוהבת והמייקאפ שאני הכי שונאת. אז מייקאפ שאני הכי אוהבת זה פשוט מאוד מאוד מאוד, זה המייקאפ פור דה לומייר של גרלן, אתם יכולים לראות שהוא עוד מעט נגמר לי, וואי, ממש עוד מעט, אני חייבת לקנות חדש. אני חורשת עליו, הוא פשוט מדהים לאור יבש כמו שלי, הוא יושב מדהים, יש לו כיסוי טוב, מתה על המייקאפ הזה למרות שהוא יקר. אני לא יכולה בלעדיו, באמת, אני ממש ממש אוהבת אותו. מבחינת המייקאפ השנוא עליי, אני כאילו לא השארתי פה מייקאפ שאני לא אוהבת, אבל מבחינת המייקאפים שיש פה, המייקאפ שאני הכי פחות אוהבת זה המייקאפ BFF של איל מקיאז'. הוא פשוט לא יושב טוב על האור, ראיתי שגם הלירון הוא לא יושב טוב, ולי וללירון יש סוגי אור שונים, יש לה אור שמן ולי יש אור יבש, ו... לא, אני לא אוהבת אותו, כאילו, אני מאוד אהבתי את הקטע שככל שמשתמשים יותר הוא עולה כלפי מעלה ומתחיל, כאילו, וככה זה חוסך, אבל הוא לא יושב לי טוב על האור, ואני... אני לא שונאת אותו במקרה הזה, זאת אומרת, יהיו דברים בהמשך הסרטון שסבר אין איך שאני אשנא, אני לא שונאת אותו, אבל אני ממש לא אוהבת אותו. מסקרה הכי אהובה והכי שנואה עליי, אז שוב, אני לא בטוחה שיש לי פה מסקרה שנואה, המסקרה האהובה עליי ביותר כרגע, ללא ספק, זה הבולד של קרליין, יש לי אותה בצבע חום, אני צריכה לקנות אותה כבר בשחור, אבל היא מדהימה, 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 מעריכה, מעגלת, מהבא, עושה לי ריסים, וואו, כל פעם שאני איתה, אתם שואלות אותי בסרטונים איזה מסקרה יש עלייך, וגם בסנאפצ'אט, כאילו אתם לא מפסיקות להחמיא לי עליה, וכל פעם אני אומרת לכם, זה הבולד, בולד, בולד, מתה עליה, היא הדבר הכי טוב שקרה לי מבחינת מסקרות. המסקרה הכי שנואה עליי... סביר להניח שאני פשוט אבחר בזאת של מק, כשדיברתי עליה בסרטון ממלצים ומאכזבים שהיא אכזבה אותי. אני שונאת אותה כי שילמתי עליה מלא כסף. לא בדקתי את זה עדיין, יכול להיות שהיא מקוקלת, אבל היא פשוט לא הייתה מספיק טובה, ציפיתי ממנה לניסים ונפלאות, והיא לא נתנה לי את זה. אז זה המסקרה שהיא הכי פחות אהובה עליי לכיוון השנואה. סומק. טוב, יש לי פה את המגירה, נראה לי שאני פשוט אשלוף אותה. אם יש פה הרבה אבק, אז סורי, כן, אני צריכה לנקות. אז אלה הסמקים שלי כרגע. אני אגיד שהסומק האהוב עליי ביותר כרגע, אוף, זה קשה. או הדיור החדש שהראיתי לכם בסרטון דיור, אפשר לפתוח את זה עם יד אחת איכשהו, בלי למרוח את כל המייקאפ. אני מתלבטת בין הסומק הזה לבין אולי... הסומק של אסנס. נראה לי שאני הולכת לסומק של אסנס, לא תאמינו, סומק ב-15.90 גבר על הרבה סמקים אחרים שיש לי כאן. סומק שאני הכי פחות אוהבת זה הסומק של סיגמה, שאיזה מזל שהוא נמצא במגירה, מה הוא עושה פה? אני לא אוהבת אותו, כאילו לא את הפיגמנט שהוא לא אחיד ולא את הצבע. כן, לא אוהבת את הסומק הזה, מעולם לא אהבתי, למה הוא פה? הכי אהוב עליי והכי שנוא עליי בגזרת הצלליות. אני צריכה איך להביא את הצלליות. נשבעת שאם המגירה באלקס שלי הייתה יוצאת, הייתי מביאה לכם לראות את כל הצלליות, אבל מכיוון שלא הבאתי רק דוגמיות, הצללית האהובה עליי ביותר בזמן האחרון היא של קלרינס, עשיתי איתה איזשהו לוק איפור גם, כאילו היא סופר דופר פיגמנטית, צבע מהמם, לא יודעת, ממש ממש אוהבת את הצללית הזאת, היא בגוון 05 סילבר פינק. הצללית הכי פחות אהובה עליי היא של אסנס, שקניתי והראיתי לכם בסרטון אסנס,
כי הפיגמנט הוא לא משהו, לא כל כך אחיד. שמתי אותו על הזה של הסומק, אבל לא משנה. לא אהבתי את הצללית הזאת, אז היא הכי פחות אהובה עליי. הכי אוהבת, הכי שונאת, פלט הצלליות. אני כתבתי את השאלות, איך לא זכרתי את זה? רגע, אני אביא פלטות. טוב, זה קצת משעשע. נחשו את מי אני אוהבת ואת מי אני שונאת. סתם, אתם לא צריכים לנחש אם אתם עוקבים אחרי הרבה זמן. שונאת ברמות את הפלטה פול אקספוז'ר של קרליין, ואני אגיד לכם למה אני שונאת. אני שונאת כי היא כל כך יפה, הצבעים שלה כל כך מדהימים, כאילו הצבע הזה הוא פשוט מושלם, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, הצבע הזה הוא פשוט נדיר, אני כאילו, הפלטה הזאת מושלמת, היא פשוט כל כך כל כך יפה, אבל היא חרה של פלטה, והיא עושה פולאוט פסיכי, וזה כל כך מעצבן אותי, כי אני מתה על הפלטה הזאת, היא פשוט יפה, אבל פולאוט פסיכי, וזה מבאס אותי כל פעם מחדש. פלטת הצלליות שאני הכי אוהבת, לעומת זאת, זאת הדאבל אקספוז'ר של סמש בוקס, שלמרבה ההפתעה, פשוט שדרגו את הפלטה ההיא, וזאת גם פלטה עם צלליות שימריות בלי פולאוט, שזה כיף ממש. יש פה גם צבעים יפים, לא כמו בפלטה הקודמת, הלוואי שהם פשוט עושים את אותה פלטה בלי פולאוט, הלוואי, אבל גם פה יש צבעים מאוד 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 מוצלחים, אני מאוד מאוד אוהבת את הפלטה הזאת, וואי, זה בכלל צבע הורס. אני כאילו פותחת את הפלטה הזאת ובא לי להתאפר, ממש אוהבת אותה. ברונזר שאני הכי אוהבת או הכי שונאת, מגירת ברונזרים. פה. אוקיי, אז האמת שיש לי פה רק ברונזרים שאני אוהבת, כי יש לי מגירה מאוד קטנה ואני כאילו שומרת אותה, אז יש לי את הברונזר בסטיק של סמשבוקס, ויש לי את הברונזר בפלטה של סמשבוקס, ויש לי את הולה של בנפיט. תמיד שואלים אותי את מי אני מעדיפה, את הסטיקים או את הפלטה. קשה לי לענות על זה, כי אני משתמשת להם תמיד ביחד, קודם עם הסטיק ואז עוברת עם ברונזר או מהפלטה או עם הולה של בנפיט. אני לא יודעת להגיד לכם את מי אני אוהבת יותר, באמת באמת קשה לי, אבל מבחינת הברונזר האהוב עליי זה יהיה הולה של בנפיט, קניתי אותו כבר לפני, אני חושבת עוד מעט שנתיים, זה המוצר הראשון שהיה לי מבנפיט, הזמנתי אותו מלוק פנטסטיק והוא מדהים, הוא עושה הצללות ומפסל את הפנים, רגע מרים, אל תסתירי, הוא מפסל את הפנים ממש ממש יפה, אני חורשת עליו ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. אין לי פה ברונזר סנו, אין לי פה ברונזר אפילו שאני לא אוהבת, כאילו אני ממש לא השתמשתי בברונזר הזה של הלין מלא זמן, אבל הוא ממש טוב, הוא כאילו פשוט לא יצא לי, אבל הוא ברונזר מאוד מאוד טוב, אז אין לי פה ברונזר סנו. יופי מרים, את מרמה בטאג או סרטון או whatever של עצמך. שימר, גם זה יהיה קשה, גם זה יהיה קשה, פה יש לי דווקא הרבה שימרים, אבל אני ממש אוהבת את כולם. כאילו, תראו, את השימר של היום, אני ממש אוהבת ולא השתמשתי בו מלא זמן. חשבתי שאני הולכת להגיד שאני שונאת את השימר הזה, אבל שמתי אותו היום, ולא, אני לא שונאת אותו בכלל, הוא אחד היפים. וואי, סופט אנד ג'נטל של מק, אין מצב שאני שונאת אותו, הוא מדהים. את מי אני הכי אוהבת? את מי אני הכי אוהבת? ההתלבטות האמיתית שלי היא בין הפיצה של אופרה לבין המרי לומינייזר של דה בלם. אני חושבת שאני אלך על המרי לומינייזר, אני חורשת עליו, אתם יודעים את זה, אני מאוד אוהבת אותו, כאילו כמעט כמו שאני אוהבת את הולה של בנפיט, אני אוהבת את המרי לומינייזר, למה כמעט, יכול להיות אותו הדבר, הוא מהמם. שימר, יש לי שימר שאני שונאת, יש לי שימר שאני שונאת, קניתי אותו במלא כסף של אדוארד משהו, איך קוראים לו, אדוארד בס זה היה? אולי כתוב פה? וואי, אני לא זוכרת. הייתי באיזושהי קבוצה, ואז מלא בנות כתבו, אומייגאד, השימר של אדוארד בס, אני לא בטוחה אם זה בס, של אדוארד, ממש במבצע ומשתלם וזה, ובואו נקנה, ופה ושם, וכולם קנו, וכאילו, גם אני קניתי, ואז קיבלתי אותו, וכולם היו מבסוטיות, וכאילו, לא נגעתי בו מאז, עשיתי איתו כמה סוואצ'ים, אבל זהו. הוא כאילו קרמי כזה, איפה נשאר לי מקום פנוי? אבל הוא לא, כאילו, אתם רואים משהו? בקושי רואים, אין עליו כלום, גם לא יודעת, אני לא אהבתי אותו בכלל, זה השימר השנוא עליי, יש, מצאתי שימר שנוא עליי, אני לא צריכה להקריב אף אחד. קונסילר, אהוב ושנוא, איפה הקונסילרים שלי? טוב, מבחינת קונסילר, אני אגיד לכם שהקונסילר האהוב עליי ביותר לכיסוי פגמים, זה הקונסילר של סמשבוקס, ה-24 hour CC spot concealer. ואני גם ממש שונאת אותו, ודיברתי על זה גם בעבר, אני חושבת, כי יש לו חרה של אריזה. כפי שאתם יכולים לראות, הוא מאוד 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 מתונף, וזה לא בגלל שאני... רגע.
וזה לא בגלל שאני בחורה לא מסודרת. הבעיה איתו היא לוקחים, משתמשים בחומר, ואז אני סוגרת, והוא פשוט מוציא את כל החומר בצדדים. אני לא יודעת אם יכלתם לראות את זה עכשיו, אבל זה מה שהוא עושה. אם לא היה לו את זה, הוא היה מושלם, אבל אני פשוט לא משתמשת בו רק מהסיבה הזאת, וזה כל כך, כל כך מבאס אותי. אז הוא הכי אהוב עליי, והוא גם הכי שנוא עליי, אני מקווה שזה אפשרי. בטח שזה אפשרי, אני המצאתי את הפורמט. זה אפשרי. אתם לא מבינים מה עשיתי עכשיו? אני ריסקתי את הפרולון גור של מק על הרצפה. אני ריסקתי את הקונסילר פרולון גור של מק על הרצפה. מי איתי מהסרטון שאמרתי, מעניין כמה זמן ייקח לי לרסק את הפרולונגוור. תכתבו לי בתגובות אם ראיתם את הסרטון הזה. אז עכשיו הצלחתי לרסק אותו. לזה יאנה פרוביז קוראים תאונת עבודה. כן, רק שתדעי. אוקיי, בואו נקווה שזה הדבר האחרון שאני אשבור בתקופה הקרובה. העברתי את מה שנשאר לי ממנו לתוך כלי. פשוט הרגשתי ש-200 שקלים נוזלים לי בידיים. זה היה מאוד מתסכל. בואו נעבור הלאה. אייליינר שהכי אהוב עליי והכי שנוא עליי. אוקיי, בואו ניקח את האייליינרים בזהירות הפעם. הפעם יש לי אחד אהוב וכמה שנואים. זה שאני אוהבת הוא של בורז'ואה והוא נקרא אולטרה בלק. הוא אחלה של אייליינר, הוא עושה עבודה מעולה. שמים אותו, הוא כזה מתקבע תוך שנייה, הוא שחור משחור, מאוד מאוד אוהבת אותו. האיילינרים שאני שונאת, אחד זה הסופר ליינר של אוריאל, שפעם מאוד מאוד אהבתי, אבל הוא פשוט מעצבן, כי שמים שכבה, ואז שמים עוד שכבה, והוא מוחק את השכבה שלפניה, ובקיצור אני שונאת אותו. עוד אחד שאני שונאת זה הפריטי איזי ליקוויד אייליינינג פן, שדיברתי עליו במאכזבי החודש, כי הוא מעצבן, הוא פשוט, הוא כאילו היה טוב בהתחלה, ואז הוא כבר לא נהיה טוב, לא יודעת איך זה הגיוני. זהו, מה נסחפתי? יש שניים שאני שונאת, כן. בוסם. אוקיי, זה ממש טריקי, כי אני תכננתי להביא את קערת הבשמים שלי לפה. השאלה היא אם כדאי שאני אעשה את זה לאור המקרה המצער. תנו לי רגע. אז יש לי שתי קערות בשמים. יש לי את קערת הבשמים הראשונה. איך תראו את זה? ככה אתם רואים. שזאת הייתה הקערה הרשמית שלי של הבשמים, שיש בה מלא אלפים, כמו שאתם יכולים לראות. ויש לי עוד צלוחית בשמים שאני ממש אוהבת, ואת הבושם הזה שעדיין אין לו כל כך מקום. עכשיו אני צריכה לבחור כמה שיותר מהר את הבושם האהוב עליי והשנוא עליי, ולהחזיר את זה למקום בתקווה שלא יקרה כלום לאף אחד מהם. אני חושבת שאמרתי את זה בסרטון סופרייז, אם אני לא טועה, שזה הבושם החדש האהוב עליי. וכן, אני לגמרי מאמינה בזה. זה אחד הבשמים הכי טובים שניסיתי, זה של מרק ג'ייקובס. מעבר לאריזה המטריפה שלו, הוא פשוט בושם מהמם ומדהים, ויש לו ריח נפלא, וזה הבושם האהוב עליי ביותר כרגע. אין לי פה בושם שהוא שנוא עליי. אין לי פה. כי אין לי מקום כל כך הרבה קערות בשמים, אז פשוט בטח רעפתי, אז אין לי, לצערי. מברשת האיפור האהובה והשנואה עליי, היא האהובה עליי, זו מברשת של מינרל, זה 0-1, אני תמיד שמה את המייקאפ, אתם תמיד שואלים אותי בסרטונים עם איזה מברשת אני משתמשת. מינרל זה חברה ישראלית, מאוד אוהבת את המברשת הזאת, היא גדולה מספיק, השיער שלה דחוס מספיק, והיא ממש עושה עבודה טובה. מברשת השנואה עליי, אם ראיתם את הסרטון הקודם על דברים שהזמנתי מסין, זו, אני לא אוהבת אותה. היא סתם. השפתון הכי אהוב והשפתון הכי שנוא. אני אגיד שהשפתון הכי אהוב זה השפתון 103 של ג'יוונשי. אתם יודעים את זה כבר, אני כל הזמן אומרת את זה. השפתון הכי מדהים, מלא אדמות, צבע שהוא מחמיא. אני פשוט, לא משנה איך אני נראית, כשאני אשים את השפתון הזה, אני ארגיש יפה. השפתון שאני שונאת זה שפתון של סיסלי. שקניתי בהון תועפות, זו אחת החברות הכי יקרות שיש, והשתמשתי בה אולי פעמיים. אני אפילו לא זוכרת את הצבע שלו. לא יודעת. לא מתחברת אליו. סתם בזבזתי עליו מלא כסף. סתם. הליקוויד ליפסטיק הכי אהוב והכי שנוא. לא הבאתי את הכל, הבאתי את מה שראיתי בהישג יד. אני אראה לכם את מה אני הכי אוהבת. וזה מה שעליי עכשיו, זה של אשלי, גרל אברוד של אופרה, שפתון מדהים, ולמען האמת הוא פשוט מזכיר לי את השפתון של ג'יוונשי במט. כאילו, בואו נשווה לכם אולי, שתוכלו לראות. לא, הוא לא נראה כזה דומה, אבל באמת שהוא דומה. אני ממש ממש אוהבת את הצבע הזה, שוב, אני מרגישה מאוד מאוד יפה עם הצבעים האלה, אני חושבת שהם מאוד מחמיאים לי.
אני מאוד מאוד אוהבת אותו, ולדעתי זה שפתון ממש ממש שיחוק, הוא גם עמיד פצצות, כאילו זה מדהים. איזה זו שכאילו לא בחרתי ליקוויד ליפסטיק או שפתון אדום, כאילו זה הכי אני אדום, אבל לא משנה. שפתון סנו ללא ספק, ללא כל ספק, הליקוויד ליפסטיקים של קולר פופ, שמעתי עליהם דברים מדהימים, שמיים וארץ, עשיתי שילוח בינלאומי, רציתי לכתוב פוסט, רציתי לעשות פוסט על ליקוויד ליפסטיקים, הזמנתי אותם במיוחד, וזה על הפנים של ליקוויד ליפסטיקים, הם מייבשים את האימא של השפתיים, הם מתקלפים תוך שנייה, הם נכנסים לחריצים, אני לא יודעת למה כולם ממליצים עליהם, הם פשוט גרועים ברמה שלא נתקלתי, פשוט גרועים. ואגב, לא עשיתי פוסט בבלוג על ליקוויד ליפסטיקים, רק בגלל שהם פשוט ביאסו לי את הצורה. השמלה האהובה והשנואה עלייך. השמלה האהובה עליי תהיה זאת, בואו נגיד שאם ראיתם את הבלוג שלי מירושלים, אתם בטוח יודעים למה. אני משערת גם שאני פשוט מאוד אוהבת אותה, כי לא יצא לי לחרוש עליה, יצא לי לבוש אותה פעם אחת, וכאילו בגדים שאני חורשת עליהם, אז כבר אני מה זה לא אוהבת אותם, כבר מה זה נמאס לי, ואותה לבשתי פעם אחת, אז אחת השמלות האהובות עליי ללא ספק. את השמלה השנואה עליי לקח לי 800 שנה למצוא בארון, זה השמלה הזאת מפול אנד בר, היא כאילו בובה לא יכולה להיכנס בה, אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי. היא שמלה בצבע כחול, עם גב שהוא יחסית פתוח, אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות, אבל הגב הוא יחסית פתוח. היא קצרה ברמות והיא צמודה לחיים. אני שונאת את השמלה, אני שונאת את המוכר שאמר לי לקנות את השמלה, אני שונאת אותו שהוא אמר לי שהמידה הזאת טובה עליי, ואני שונאת את עצמי שאני מטומטמת שהקשבתי לו וחשבתי שהיא יפה. כי לבשתי אותה פעם אחת, וגם אז סבלתי כל היום, ואני פשוט שונאת את השמלה הזאת, ואני מתבאסת, כי ידע לי די הרבה כסף עם פול אנד בר, וכאילו, אני לא לובשת אותה, היא חרה של שמלה. זה לא שהיא לא עולה עליי, היא עולה עליי, אבל הכל כל כך צמוד וחשוף יותר מדי, גם למעלה, גם למטה, אז אני לא אוהבת, אני לא אוהבת, אני ממש שונאת את השמלה הזו. ונסיים עם נעלי עקב, הנעלי עקב השנואות עליי, הם הנעליים מזרה. אני כל כך אוהבת אותם, הם כל כך יפות, וואי זה הכי מפגר שאמרתי בחיים, אבל אני ממש אוהבת את איך שהן נראות, הן פשוט יפהפיות בעיניי, הן כל כך יפות, אבל הם הדבר הכי כואב והכי לא נוח בעולם. אני חושבת שדיברתי באיזשהו ולוג ממש ישן, שהן נוחות בטירוף, אני לא יודעת למה הן היו נוחות לי ומה חשבתי לעצמי, אבל הן פשוט לא נוחות, אני לא יכולה ללכת איתן כמעט, גם בבלוגר הוא נפלתי, כאילו, למה חשבתי שהן נוחות? נראה לי הייתי מסונברת יותר מדי. בקיצור, זה נעליים של זרה, הן עכשיו בסייל, כאילו, הן ממש יפות, אם אתם רוצות ראיתי אותן בסייל, אבל הן לא נוחות בעליל, ובגלל זה אני שונאת אותן. העקבים הכי אהובים עליי הם מאלדו, זה הנעליים האלה שעלו לי, אני נראה לי 600 שקל, כאילו, אימא למה חשבתי לעצמי, אבל האבנים האלה הזכירו לי את הנעליים של ולנטינו, והצורה שלהם הייתה נורא יפה. יש לי בעיה איתם שזה נראה כאילו עקב בורח לי מאחורה, למרות שזה המידה שלי, אבל לא משנה. מתה על הנעליים האלה, מתה עליהם, אני חושבת שהם פשוט הורסות את הבריאות, ואני לובשת אותם, נועלת אותם מלא. וזהו, זה היה כל הסרטון עם הדברים שאני הכי אוהבת והכי שונאת נכון לעכשיו. תכתבו לי למטה בתגובות מה חשבתם על הסרטון. אם אהבתם אותו, אל תשכחו לתת לייק, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תעשו את זה, אתם תקבלו עדכון כל פעם שעולה סרטון, ואנחנו נעמיק את המערכת יחסים שלנו, כדאי, לא? וזהו, אני אוהבת אתכם מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!